בה. הנה, הנה. צלם. יואו! עכשיו זה מגניב. אני חייב לקלוט אותו. לא מעניין אותו. לא מעניין? לא, הסתובב, ראה שהיא זה. וואו. צלם, משוגע. הנה, ראית איך הוא מלפף אותה? יואו, אחי, איזה דבר, איזה פעולה משוגעת. ראית? איזה טירוף. וואו. זה... איזה מגניב. מה הוא עושה לה? מלפף אותה, זהו. נו, ומה? עוד מעט יאכל אותה. זה היה מעולה. גם תאי הולך להביא. טוב. בוא, דור! יואו, תשמע, הוא מטורף, אחי, איזה עכביש משוגע. הנה, הוא התחיל לאכול אותה? בוא תראה מה הוא עושה להם, בוא. הוא יורק עליה קורי עכביש, עוטף אותה בלבן, בולע אותה. באמא! מה הוא עושה עכשיו? לא יודע לאן הוא הולך. איפה הנמלה? הוא מתקן את הרשת. אתה רואה את הנמלה? זרקתי לו 2, אתה רואה את ההיא בלבן? ליפף אותה. ליפף אותה, בקורי עכביש. עכשיו זה לא תראה. הוא מתקן את הרשת נראה לי, לא? וואלה, לא יודע. כן, הנה, הוא מושך משהו. נכון? אתה מצלם בווידאו? כן. תשמע, איזה ראש מפחיד יש לו? אוכל אותו? לא, הוא קודם מזריק להם משהו כדי להעמיס את הבפנים שלהם, כן? ואז הוא שותה את זה. איזה יופי, איזה יופי. אתה שם סשן רציני. הופך אותנו למיץ גזר. נשונל לא אהבו את זה, אתה אומר. לגמרי. אם אתה עושה את זה עכשיו בלי סאונד, אתה רק שם איזה צליל של מוזיקה. איזה יופי, אחי. מה זה, עוד נמלה? כן, זה כן, אז רק לא עוד אחת. טוב אתה. זאתי השנייה, זאת שעכשיו פנויה, הוא הוריד אותה. מה זה? הרי זאת הייתה הראשונה, זאת שעכשיו... זו? זה חדש? זאתי הישנה, הוא הוריד אותה. Mm, החדשה הוא ליפף אותה עכשיו. אוקיי. אני רוצה לראות אחת שמתנגדת לו, שבורחת. אין, זה לא קורה. זה לא מצב שהוא אפשרי בכלל. שיגיד תודה, אני מביא לו לאכול המזדיין הזה. זרוק לו עוד אחת. רק בשביל הספורט. איזה חריף זה, אחי. אכל אותה כבר או עוד לא? לא, הוא קודם... צריך שהם ימותו. הארץ שלו, הוא העמיס את הפנימה שלהם. ואז זה הופך להיות מיץ. ואז הוא שותה את זה. הבנת? לא יודע מה אתה אומר. מאמינים לך, אחי. יש פה נמלה אדומה. לא טעימה. אתה עוד רגע בקורים שלו. או שלה, יותר נכון. אני אם עוברת איזה, אתה יודע, דבורה או איזה, מה, נתפסת. כן. שיער יהודי. זוז, בוא בחול ימני, זוז. איזה פיתון, אחי. מה עושה איתה שמה? לדעתי הוא מוצץ אותה עכשיו, יש מצב. אוי, בת זונה, נביל אותי. כן, הוא אוכל אותו עכשיו. בוא לפה, בוא איתן, אתה קרוב לקורי עכביש. זה מגניב, אחי. איזה קם בדברים האלה. אתה רואה איזה חיידק? מה עם ההיא? מעניין אם יש לו יסבע מזה. זה נשנוש. וישמור אותה. הערב. מה אתה רוצה? זה אפשר להגיד פי 10 יותר קטן. אתה יכול לאכול בן אדם? לא, פי 6 קילו בשר. אבל זה לא, הוא לא אוכל את הכל, רק את הבפנים. זה לא אותו דבר בדיוק. לא. לא נמלים. תהיג אותו צור. מה זה מתויג כבר? זה בווידאו. הנה, הוא רוצה עוד אחת. גאון. איי, בן סוף. פספסת. כמה הוא עשה לה עידו?
ירק עליה איזה קור כזה לבן, טאק! היא עדיין אצלו בפה. הוא אכל אותה? לא, היא שמה. היא פה. כן, היא שמה. תשמע, הוא רסי אבל. מה עם השנייה? לא בא לו עליה? טוב, אני חושב שהספיק לו זמן מסך. אוי, זה מה זה? בוא'נה. כן, הוא עדיין שותה אותה. רועי. לא היה צורך שלא תבוא עליה. יותר הגיוני שזה נקמה. לא קורה כלום, לטף אותו עכשיו. לקק. איפה הוא? תן לו לק. איפה?